האינטרנט שלי לא מסונן, קבלו את שמונת התירוצים הנפוצים ביותר. אחת, כי זה הורס את הפלאפון. פשוט לא נכון. עשרות אלפי אנשים, כולל כמה שאתה בטוח מכיר, משתמשים באפליקציית ההגנה, והמכשיר שלהם ממשיך לתפקד נהדר. תראו, רוב היישומים הם בונוס נחמד שאפשר איתו ואפשר בלעדיו. סינון תכנים פסולים הוא עניין קריטי שאנחנו לא יכולים לוותר עליו. מי שבכל זאת מרגיש שיש אצלו בעיות בתפעול, יפנה לשירות הלקוחות ויעזרו לו. 2. כי זה יפריע לי לגלוש בחופשיות ויחסום סתם גם אתרים טובים. טכנולוגית הסינון השתכללה והגיעה לרמה מאוד גבוהה של דיוק, וכל הזמן היא הולכת ומתפתחת. היא עדיין לא מושלמת? נכון. מה שאפשר לעשות הוא, א', לבחור בעצמך את רמת הסינון שמתאימה לך, 2, אם הייתה טעות באבחון של אתר מסוים, לפנות למחלקת התמיכה והם יפתחו את הגלישה בו. אבל מעבר לזה, גם אם יש מחיר מסוים של חוסר נוחות זמני, שווה לשלם את המחיר הזה, למען מטרה כל כך חשובה כמו אינטרנט נקי. גם לחוץ ידיים מלוכלכות לפני הארוחה מעט את הגישה שלנו אל האוכל, וחגורת בטיחות לפעמים מעצבנת. ובכל זאת, מי שהבריאות והחיים חשובים לו, לא אבטר עליהם בשום פנים. 3. כי זה עולה כסף. ברור? בדיוק כמו שהאייפון החדש עלה 3,000 שקל, וחבילת הגלישה שלו לא ניתנה במתנה, גם חגורת הבטיחות של הגלישה עולה כסף. תבינו, השקיעו מיליונים כדי לפתח ולשכלל אותה. ברור שיהיה לזה גם מחיר. עם זאת, מי שרוצה דווקא אפליקציות חינמיות, ימצא. על פי החוק, כל הספקים היום מחויבים לתת הגנה בסיסית אם רק נגיש בקשה. צריך לדעת, הן חלשות יותר, מספקות הגנה חלקית. בדברים החשובים בחיים, שווה לשלם כדי לקבל מוצר איכותי. 4. כי לא היה לי זמן לעשות את זה. יש כלל בחיים. למה שחשוב, מוצאים זמן. אדם שהחליק במדרגות ושבר יד, ידחה מיידית את כל הפגישות והעיסוקים וירוץ לטפל בעצמו. כך גם לגבי הסינון. צריך להיות לא נורמלי, כדי להגיד, בעוד שבועיים יש לי יום חופש ואז אני אולי אטפל בזה. דרך אגב, להתקין אפליקציית הגנה לא לוקח יותר מאשר 3 דקות. 5. כי אני מאמין בחינוך להתמודדות, לא בבריחה ממנה. אתה צודק לגמרי, אלא שככה בדיוק מתמודדים. משתמשים בכל הכלים הקיימים, גם הטכנולוגיים, כדי לנצח את האויב. חוץ מזה, כל מי שכבר התקין את ההגנה יודע שהיא לא מעלימה את הצורך בהתמודדות. היא רק הופכת אותה לשפויה יותר. 6. כי בכל מקרה החסימות האלו לא שוות שום דבר. מי שרוצה ימצא את הדרך לעקוף אותן. זה לא נכון. אפליקציית ההגנה פותחה במשך שנים על ידי טובי המומחים. היא גם הולכת ומשתכללת כל הזמן. האם זה אומר שהיא מושלמת ונותנת הגנה הרמטית? לא. אבל מי שיתעקש בחיים על לא פחות מ-100% ימצא את עצמו בסוף בלי כלום. מה שבטוח הוא שההגנה עוזרת מאוד מהתקלות לא מכוונת בתכנים פסולים ברשת ומאפשרת גלישה חופשית יותר, מבלי לראות את מה שאנחנו לא רוצים לראות. 7. אני לא צריך את זה, האתרים האלה לא מעניינים אותי בכלל. תראה, גם לנהג הכי טוב בעולם אסור לוותר על חגורת בטיחות. וגם המשפחה הכי אחראית לא תגור בקומה העשירית בלי סורגים על החלונות. הרשת מוצפת בתכנים בעייתיים. זו הסיבה ש-94% מבני הנוער דיווחו שנתקלו בלי כוונה בתכנים פסולים. אם אין הגנה, גם מי שלא יחפש את זה בוודאות ימצא. מעבר לכך, חז"ל היו מאוד נחרצים כשקבעו אין אפוטרופוס לעריות. אין אדם בעולם שיכול לומר בוודאות, לי זה לא יקרה. 8. כי אין לי מושג איך עושים את זה, אני לא מבין בטכנולוגיה. הכל בסדר. הממשק היום ידידותי להפליא. התפעול שלו פשוט בערך כמו להכין סלט ירקות. במקרה הצורך אפשר לעזר במוקד התמיכה ולקבל סיוע והדרכה. והערה חשובה לסיום. חשיפה לתכנים מיניים ואלימים הם לא הבעיה היחידה ברשת.
יש גם סכנות של שימוש יתר עד כדי התמכרות, בריונות וירטואלית ועוד. דעו שגם להם יש היום לא מעט כלים טכנולוגיים שיכולים לעזור. בשורה התחתונה, האינטרנט הוא כלי מדהים ושימושי להפליא. ובלבד שנדאג לשמור אותו נקי ולצרוך דרכו תוכן איכותי. בהצלחה.